הרב הירשמן, אין לי מה לאכול. ויש לי ספר תורה. צורה, לפני דקה אמרנו... כן, אבל מה יעשה? אם אני, ממש אין לי מה לאכול... פיקוח נפש לא מדבר. פיקוח נפש... אין לי מה לאכול. פיקוח נפש... פיקוח נפש לא מדבר. אוכל. אוכל זה בעונש, איך תעבוד? לא יכול למכור. איך תעבוד? ואם אחרתי? או, מוכר ספר, תוי רואי ביטוי, אינו רואי אסם ברוכה לאוילו. מה זה ביטוי עכשיו? איך הגיע ביטוי? גם כן, גם אום ספר תוי רואה מייחרס ביטוי, תדע לך שאינו רואי אסם ברוכה לאוילו. ברוכה לאוילו? לאוילו, באויסון אדומי. זאת אומרת, הכסף הזה וילך לרופא. זה ילך לרופא שיניים, מכיסוי. לא כדאי לך. לא ירד את זה ברוכה לאוילו.